הקול הבא, האודישן. בגרון ינצח ובסוף ינצח מי שיש לו בלב אמונה שפושטת כמו ריח ובסוף ינצחו אדומי העיניים שלא נעצמו אף לרגע ינצח בסוף הגפרור הקטן את הפיח השחור ינצח שימשיך פה לבוא ואם צעקנו ולא יצא קול אם היינו אילמים כמו צייר בלי מכחול מי יבוא ויגיד זה נגמר עמדתם בניסיון מי יבוא ויגיד הבאתי רגע של ניצחון בסוף תנצח תמאך הראשי המחנק בגרון ינצח ובסוף ינצח מי שיש לו בלב אמונה שפושטת כמו ריח ובסוף ינצח הגוש על הלב המבט החודר ינצח ינצח מי שנשך את שפתיו שלא בחר להירתר ינצח מי שהמשיך שנגמר הכר ואם צעקנו ולא יצא קול אם היית צייר בלי מכחול מי יבוא ויגיד זה נגמר עמדתם בניסיון מי יבוא ויגיד הבאתי רגע של צייר בלי מכחול מי יבוא ויגיד זה נגמר עמדתם בניסיון מי יבוא ויגיד הבאתי רגע של ניצחון וואו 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 לדעתי קודם כל, השיר הזה של רועי ידיד, נכון? ישי ריבו לדעתי כתב לו את זה, וזה, תשמע, זה... של מי השיר? ישי ריבו, רועי ידיד שר אותו. רועי ידיד שר אותו. יש פה טריק, הוא הביא שיר של מנצחים כבר, רגע של... ואני רוצה, אם אני הייתי שופט, אתה צריך להיות בחצי הגמר, אבל יכול להיות שהם יגידו לך שאתה אף היום, כי אני לא שופט. אז בוא נשאל את דדיה, בבקשה. תשמע, זמר טוב, אתה זמר טוב. הביצוע באופן כללי לא היה כזה טוב. באופן כללי, אני יודע, רגע, תן לי לסיים. היו לך רגעים מאוד יפים, רגעים קטנים מאוד יפים בשיר, אוקיי? כל השיר לא היה טוב, אבל הרגעים הקטנים האלה שהיו בשיר היו מאוד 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 טובים. בגלל זה מאוד מאוד קשה לי, אני רוצה שתעבור לעבר, ובינתיים אני אחשוב מה אני עושה. אוקיי, אדירה, אדירה. למה בחרת את השיר הזה? תסביר. מאוד מחובר אליו, אני חושב שהוא שיר שמאוד מדבר, הוא שיר מאוד מיוחד. מה הוא מדבר? למה? מה מדבר בו? שמה? המילים מאוד חזקות, המלודיה מאוד עמוקה בשבילי. מה חזק במילים? מה חזק במשימה? מי מנצח? מי זה המנצח? זה לא משנה, ואם צעקנו ולא יצא קול, אם היינו אילמים כמו צייר בלי מכחול, אתה יודע מה זה? השורה הזאת אהבתי במיוחד. אהבת, כן. איזה, יפה. איזה, מאיפה אתה בארץ? אני מאשדוד. ואתה זמר במקצוע? אני כותב, מלחין,
מנגן. אבל אתה שר גם? אני שר, אני בעיקר בקרומזיצים, אני לא, אין לי, אני לא... אתה בישיבה? אתה לומד בישיבה? אני לא, נשוי, בן 25, פלוס ילדה בת שנה וחצי, ברוך השם. זה הרגע של ניצחון. ברי קליין. שמרתי את זה, אני אגיד עוד משהו קטן, איזה... סקוף. כן, זאת אומרת, אני הייתי אמור להשתתף בתוכנית הקודמת, רציתי מאוד. אבל? הייתי מאורס בדיוק, זה היה איזה כמו מלחמה בין הרצון לבין היצר. והשבר אמר אין דירה, פשוט החלטתי שזה... מה? לא, הוא אמר שהיה לו מלחמה בין הרצון לבין היצר. אני רוצה לדעת אם אנחנו היצר או שאנחנו הרצון. שלושתם אולי. שלושתם. הנה, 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 יש פה דיבורים בין השופטים, אני רואה פה. קליין ברי? אני מסכים עם מה שאיציק אמר, מה שאיציק אמר. שהם ילטשו אותו. שיש רגעים שהוא זמר מעולה ויש רגעים שהוא גרוע, כאילו. ואין את הבלנס ביניהם. זה לא כאילו שהוא בינוני ומעולה. זה בינוני. גם אדירן אמר שהוא גרוע. כאילו זה נופל ולפעמים זה מעולה. היה פה רגע של ניסיון ורגע של ניצחון בשיר הזה. זה מה שבור. אני חושב שיש לו קצת חוסר ניסיון. לא היו רגעים גרועים. ואני חושב שזאת תוכנית שמיועדת בשביל בן אדם כזה, כי היא תקדם אותו והוא יוכל להצליח בתוכנית. בול מה שחשבתי, בול מה שחשבתי, בול. אני עם ארי. דדיה, האם הוא עובר? אני מעביר אותו. ארי בונר, האם הוא עובר? עובר. אדי רן, האם הוא עובר? כן, כן. קליין ברי. אני מעביר. 4-0 עובר! רגע של ניצחון. 4-0, רגע של ניצחון.